זוהר שמש, בת 11 שמחזיקה בידיה את? נייס. נייס? באמת נייס. וגם שלום ליריב בן יוסף. שלום. ואתה בעצם מנהל את המרכז לכלבי שירות ותרפיה. נכון. שמענו הרבה דברים על כלבים. שירות ותרפיה זה דבר חדש. מה זה אומר בפועל? כלבי שירות ותרפיה אינם כלבים שיוצאים לשטח ביום יום לעבוד, בין אם זה עם אנשי מקצוע מטפלים בריפוי, פיזיותרפיה באמצעות כלבים. מדובר פה על נושא של פסיכולוגיה באמצעות כלבים, עבודה עם קלינאי תקשורת באמצעות כלבים, וכלבי שירות שתפקידם הוא לשרת את הנכה, את המוגבל הפיזי או הנפשי. אז זוהר, מה בעצם עושה נייס? באיזו אוכלוסייה הוא מטפל? בזקנים. באיזה אופן? הוא יושב עליהם והם מלטפים אותו. וזה עושה להם מה, יריב? קודם כל אנחנו מעלים את הדימוי העצמי דרך עבודה עם זוהר ועם הכלב, נוגעים בנקודות רגשיות, אנחנו כמובן גם הולכים עם הכלב. יש לנו מגוון רחב של כלבים, במקרה הזה הספציפי יש פה את נייס, שעם נייס זוהר יוצאת מדי שבוע לבתי אבות, למרכזים טיפוליים, והיא חושפת את נייס, וחושפת את מגוון הקשישים לכלב. ודרך הכלב אנחנו מגיעים לנקודות כמו, וואו, הכלב יפה, וואו, הוא נורא עצוב. הדימוי, ההשלכה של האני שלי כלפי הכלב. ולמה דווקא קשישים? אנחנו עובדים עם כל סוגי האוכלוסיות. חולי אלצהיימר, דימנטים. איך? זאת שאלת המאה איך. לא, תסביר לי. אני קראתי, אני קורא שאתם עובדים עם כלבים על נכים, כבדי שמיעה, פגיעות מוחיות, מחלות נשימה, אלצהיימר, תשושי נפש, וזה רק חלק מן הרשימה. לא, אני רוצה באמת להבין, אם אתה יכול מדעית או תודה, או לא מדעית, איך כלב כזה יכול לעזור לחולה אלצהיימר? במה? בזה שהוא מוליך אותו הביתה במקרה והוא שכח את הדרך הביתה? איך כלב כזה עוזר לאדם שסובל ממחלת נשימה? קודם כל, א', הכלב יודע לאתר התקפי נשימה. נתחיל בזה שהוא מזהה כבדות, מזהה חריג בהתנהגות החיצונית, בדפוסי התנהגות. התרחיש החיצוני, הכלב כבר אומר, יש פה משהו מעניין, נהיה מרוכזים. במידה ויש התקף, הכלב מזהה, נובח ומפעיל כפתור מצוקה. מאידך, כשהוא הולך איתו ברחוב, או כמובן שהוא בתוך הבית והוא שכח איפה המפתחות, או לחלופין הוא רוצה לדעת איפה הוא שם את השלט. הוא אומר לכלב, פקודה, והכלב על פי חוש הריח מחפש. שלט, טק, רץ מביא. מפתחות של הבית, טק. וכמובן יש קודים מסוימים ש... הוא גם מוביל אותו הביתה במידה וחולה אלצהיימר שכח את הדרך הביתה? יש גם הכשרות מהסוג הזה. אז בעצם אתם מכשירים כלבים כאלה כדי שמה, אנשים שירצו יוכלו לרכוש אותם ולהפוך אותם לרכוש שלהם? לרכוש אותם ולפתח עצמאות מסוימת. אגב, זה עסק פרטי? זה עסק פרטי שעובד גם במגזר ההתנדבותי, אנחנו גם עובדים בחו"ל, באירופה, בארץ, אנחנו מקדמים את הנושא דרך זוהר, דרך עוד מתנדבים חמודים שמגיעים ומנסים לחשוף את הנוער החדש לתחום הזה, כי הכלב בסופו של דבר הוא הידיד הטוב של האדם, הוא נשאר תמיד הידיד הטוב של האדם, ואותו כלב יקבל אותך בין אם אתה חריג או בין אם אתה לא חריג, בין אם אתה PDD, אוטיסט או לא משנה. יש איזשהו סיפור הצלחה שאתה ככה רואה בו את האור שמוביל אותך בפרויקט הזה? ודאי, יש הרבה סיפורי הצלחה. נתחיל מזה שהפעלנו חדר תקשורת, שזה חדר רווי גירויים, שהכלב גרם לאדם מבוגר להתחיל לדבר אחרי ששנים מספר הוא לא דיבר, ונגמר בזה שנכה פיתח עצמאות, יצא לשטח לעבוד, יכול לטייל, מרגיש ביטחון, כי אם נופל המפתח הוא לא צריך לרדת לכביש, הכלב מביא לו את המפתחות, לפתוח לו דלתות, לפתוח לו מקרר, לזהות התקפים אפילפטיים, לעבוד עם מכשיר לייזר פוינט. לדוגמה, יש לי נכה שצריך להגיע עכשיו לשידה להביא את ונטולין או תרופה, הוא מסמן עם מכשיר לייזר, נקודה אדומה, הכלב רץ, פותח את המגירה, מביא לו את קופסת התרופות, במקום לקום, ליפול, למעוד. יש סוגים מסוימים של כלבים שאתם עובדים איתם? כלב מסוים מתאים למטרה מסוימת? השימוש הביטחוני, אנחנו מכירים אותו ברור. השאלה היא גם בעניין הזה של עזרה לכל החולאים האלה שאתם אומרים, יש סוגים מסוימים? יש מגוון רחב של כלבים, אנחנו אוהבים לעבוד עם הרועים האוסטרליים, שזה גזע מדהים. רועים אוסטרלי הוא כלב רועים שמקורו מאוסטרליה, הוא כלב טוב, רב עוצמה מבחינת הישגים, הוא כלב מתון, הוא כלב שנותן את עצמו למען הזולת, למען המונהג שלו. כמובן אנחנו עובדים גם עם כלבים קטנים, כמו פודלים, כמו בורדר קולים, מגוון רחב. לאו דווקא לברדורים וגולדנים, יש עוד 450 גזעים כיום בעולם. זוהר, מה בעצם התפקיד שלך? את מגיעה עם נייס לבית אבות, לטפל בקשישים, ואז איך את בעצם פועלת? אני עוזרת ליריב,
אני... את יודעת מה? הנה, אנחנו רואים אותך. זאת את? כן, היא פה מתרגלת עם זרע אוסטרלי, כפי שאתם רואים, נקבה בשם מאי. היא מתרגלת איתה תרגולות חציית כביש, שאותו ילד מפגר בעתיד שעשוי לקבל את הכלב, ידע איך להתמודד עם הכלב, והכלב ידע לקרוא את אותו הילד, במידה והוא פורץ לכביש, הכלב בולם אותו. זאת עבודה קשה זו? לפעמים כן. למה את עושה אותה בעצם? זה כיף, וגם ככה אני עוזרת לאחרים. איך הגעת לעבודה הזו? דרך העבודה של אמא בגלי האופרה בתל אביב, ואני אוהבת חיות, אני רוכבת על סוסים, הייתי בחוג ספארי. זה כיף. ראינו שם גם נכים, נכון? כן, כן. הכשרה של כלב במהלך החשיפה שלו בקניון, כלב לומד להתמודד עם כל הגירויים, ריחות, צבעים, רעשים, על מנת שאותו כלב שיצא לעבודה יוכל לעבוד בצורה נורמלית ולא להיבהל מרעשים. אז יריב, לסיכום, כמה כלבים כאלה יש בארץ וכמה עולה כלב כזה מוכשר לאדם? המחיר מתחיל ממינימום פרייס עד מקסימום פרייס, זה תלוי בהכשרה. משך ההכשרה זה עד שנה, שנה וחצי, יש גם מצבים שמכשירים חצי שנה את הכלב. מחירים יכול להתחיל $5,000, אבל סליחה שנדבר בדולרים, ועד $15,000. וכמה כלבים כאלה יש? יש. טוב. יריב וזוהר, תודה רבה. תודה רבה לכם. תמשיך לעזור, תודה רבה. בהצלחה. טוב, אמיר, אתה יודע שהדולר הוא השטר המזוהה?